יש סאונד? וגם יש תמונה. זאת אומרת שאפשר לקחת טיפה אחורה, מצלמה אחת. זאת אומרת שאפשר להגיד, ערב טוב וברוכים הבאים, חברות וחברים, לעוד תוכנית של המרפסת. וואו, מלא אנשים פה, כאן בדף הפייסבוק שלי בשידור חי, ערב טוב, תודה שאתם איתנו, המרפסת, עורך נדב פרישמן, ההפקה היא בידיים של Keep It Live. עופר רבינו, המפיק הראשי, טל גודר, הוא במאי, הוא מביא לשידור, והוא איש לא מזיק ולא מאיים בכלל. היא נמצאת פה והיא, והכלב טורו, ספק בהכרה מלאה. והערב, הם לא אחד, הם לא שניים, הם שלישייה, גבירותיי ורבותיי, תנו כבוד לשלישיית בערך שהגיעו הערב למרפסת. גיורא זינגר נמצא כאן, ועומר בורשטיין, ויוסי גבני, והם עושים כזה, יש להם כזה... לא, הוא עושה אחד. אני לא רואה את השידור כרגע על המסך. לא רואים שידור. אוקיי. אז מה זה אומר שזה ככה, יש לכם כזה שלכם? אנחנו שלישייה. זה לא, אין לנו. וזה גם שס. אין לנו, אבל אנחנו הגענו לפה במטרה למצוא. אז אולי היום יזרו לשלישייה למצוא איזשהו... כן, איזה טייקנאם, איזה כזה. כן. שאלה ראשונה, איך הכל התחיל? לא שידעי. לא, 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 אמרנו שזה לא, לא, כן. הצופים לא תמיד יודעים, זה שנתת לנו משימה, לשתף את זה. שתף. וזה לא פשוט. מה, אתם לא שיתפתם? לא, אני לא. אז שתפו עכשיו, נגיד גם לכם בבית, שתפו את התוכנית הזאת. למה? שתי סיבות. דבר ראשון, אנחנו מעוניינים שהשטויות שלנו יגיעו לחמש יותר אנשים. דבר שני, שתפו, כי אנחנו מחלקים ארבעה זוגות כרטיסים למרתון סטנדאפ בתל אביב, בקומדי בר, לחלק מהמשתפים. אז שתפו. ותודה. האמת שאני מסתכל על התמונה שרואים אותך, תשימו אותו רגע, אז בצד זה נראה כמו יציע עיתונות, אבל של מסעדה איתנו, אחר לדבר על קפה לטה, קופמן, מה דעתך? קפה לטה. זה 20 שניות לכל אחד, בשביל להספיק את זה עליהם. כן. רגע, לחיים לא עשינו. לחיים. הנה גיאור עשינו. דווקא, אני בטחתי, אני ירדתי. יש לנו את זה. וכזה, לחיים, חברים, תודה שבאת למרפסת. תודה שהזמנת למרפסת, קומה שלישית בלי מעלית. אז הקן הלבן זה בגלל שאין מעלית, חשוב שאנשים ידעו. שאגב, בתור גבר, רווק תל אביבי, מה זה בעייתי? כי בחורות בדרך מתפקחות. כשהן עולות. אזור קומה ראשונה וחצי שנייה, היא פתאום ירדה לסעת, ואומרת, עזוב, אני אכנס לשכן. אני נותן את האלכוהול בקומה שנייה. אני כשאמרתי לקומה שנייה התחתנתי. בקומה ראשונה הייתי רווק, בקומה שנייה התחתנתי. עכשיו אתה בפרטר חביבי, אתה גמור. זהו, אתה נשוי. כולנו נשואים. גם אתה שמיר, כולכם נשואים. עם ילד, אני בואו בלמי. אתה ידע, אבל אתה בלשלישייה. ילדה, למה זה קרה דווקא לאור ההצלחה המטאורית של בערך? פרטר זה בדירות של מבוגר. יש למה, כי ככה, דרך אגב יש משפט כזה, מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה. אז זהו, שהוא גבר מצליח, אז זהו, מתחתן. זהו? כן, גם שאנחנו רואים גבר מצליח עומד משה. מי זה משה? משה יונה! חדר האומנים. משה יונה. מי זה משה יונה? רק נגיד שעידן זאב כותב אנשים יפים. אני לא יודע אם הוא מתכוון לכל מי שיושב פה, הוא כתב אנשים יפים. הוא מתכוון למי שמאחוריה. התכוון לקהל. התכוון בקטע של מסיבות טרנס, רק אנשים יפים. אנשים יפים, תכתוב מי, בדיוק, כי לא כולם. לא, גם אז יפים, יפים באופי, יפים בנופי, יפים בטופי. נכון, וישראל ויינר כותב מתי מתחיל. ישראל ויינר כנראה, משהו כנראה לא עשה איזה ריפרש. השאלה אם זה ישראל ויינר או הטלפון. זה ישראל ויינר. גלינג, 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 לאטה מקיאטו, קדימה. לאטה מקיאטו, אתה מה, אתה בא לרמוז לי שאתה רוצה להזמין משהו? זה הזמן שתקדם. אז יאללה, בוא נזמין פיצה, אתם מבין? הכיבוד שהיה במטבח כשבאתי זה לצבל, לכם זה כאילו, זה לנו, למי זה? אתה רעב. לא, היה פרעות. בוא תגיד, אני רעב, באתי מהבעיה, ידעתי שיש לי מרפסת, לא חייתי. מעמולים, מעמולים. לא הרבה יודעים על עומר, לא הרבה יודעים על עומר, שאם אתה שם לידו בורקסים, בורקסים. יש לו את האופי של האיש השמן בעולם. כן, בצקים זה הרבה. בן אדם חטוב, אחי, בן אדם עובד, בן אדם עשה פרסים לפני שהוא בא לך. א', זה הרבה קאקי. אוקיי. מקפיד. כל מקום שאני מגיע. כל מקום. אתה יכול לבוא לך סימנים לניח. מקפיד לעשות קאקי. מה זה? כותבים פה דני קמושביץ, תפסיק פה את הפורמט הזה. הוא לא מצליח, די, מה חוץ מזה? דני מתקבל, הוא מבור, הוא כבר היה פה. כי הפורמט שלי, הפורמט שלי להצטלם בחמנייה, זה פורמט... דני עובד על פורמט... דני עובד על תוכנית אירוח בתחבורה ציבורית. נו. הוא עדיין בולד את הפורמט. הוא משם, לא חשוב. מוניות לא עוצרות, אז זה... לא, כי הוא תמיד מצלם בזה. אבל דני הוא מדהים. הוא מצחיקים מאוד, דני קמושביץ. אפילו שאתה בז לנו, אנחנו אוהבים אותך. רק נגיד שיש פה את כלב התוכנית, מה זה? אה, ליצע עיתונות? אני אגיד לך מה הבעיה, כל מה שתוחצים על זה, הכלב, תור הוא חושב שהוא מקבל את הארוחה שלו. אה. אבל כמעט עם שבע. אני אמרתי עוגיות וזה, ראיתי אנשים קמים מאחור, ראיתי תכונה. אמרתי יופי, יש אוזן קשבת, פתאום מישהו הגיע עם פעמון. תקשיב. איך מעוגיות הגעתם לפעמון? תקשיב מה נעשה.
קלים, כלילים, ההשתלטות פה. אני אגיד לך מה הקטע הזה, אני ראיתי את התוכנית שלך באינטרנט, ראיתי פינוק, שולחן, אנשים באים פה עושים אחורה, אמרת, אני בשלישייה, אני מקטין את השולחן. נכון, זה או שמשקיעים באורחים או שמשקיעים בשולחן. אתם רוצים? בואו נוציא את גבני ואת... תקשיבו, בואו נזמין פיצה. יאללה. כי יש ליינאפ בתוכנית. מה, כאילו? איפה זה פיצה? כן. אנחנו מתקשרים לפיצה, איזה פיצה בא לכם להזמין? דונטלו? יש לנו טנביס, אחי. נגיד דונטלו. יש דונטלו? יש פיצה דונטלו? לא שמעת על פיצה דונטלו, הפיצה הטובה בתל אביב. אמרנו, בסדר, צמן וי. יש פיצה דונטלו? כן. באמת? באבן גבירול פינת ז'בוטינסקי. זה כאילו, אתה מופתע מזה, אני לא מבין איך לא שמענו עד עכשיו, זה הגיוני. אתה לא רואה מרפסת. זה הגיוני. לא, פיצה במבין לכם חינם פיצה? ואתה אומר את השם? חינם לא בבית ספרנו, אחי. אנחנו מתעקשים לשלם. לשליח. בזמן השידור הם מתעקשים לשלם, זה תתחיל. אופן מתקשר, במהלך השיחה יש פה מילים על הצד, מי רוצה להזמין את הפיצה? מי רוצה לנהל את השיחה או שביחד כזה בלגן? אנחנו עושים הכל ביחד. הכל ביחד. כל אחד יגיד מילה. תופיע פה כל פעם מילה על הצד, בטח ראיתם, אתם תצטרכו לשרבב את המילה הזאת. איזה מילה? תוך כדי הזמן את הפיצה. נכון, אבל שיהיה אמין, לא כאילו, מה קורה, מה המצב חיזבאללה? לא, אמין זה... הנה, מתקשרי, יש פה כזה. זה שומר. אחי, אנחנו לא ילדים. אנחנו מדברים על זה. מה? מתינה? התקשרו מהתוכנית של דני קומושביץ. דני קומושביץ יזמין את פיצה. בכל דבר הוא מקדים אותך, אחי. בוא נעצור את זה שנייה ונגיד ככה. אה, זה נצלץ בסוף מה שאמרת. איך החלטתם בסוף לקרוא לכלב? צודקת, נעמה גרבר. נעמה גרבר, את צודקת. גרבר, היא בטח מתקנת אנשים כל החיים שלו. יש לנו פה את הכלב של התוכנית. אה, אגב, סתכלו, תסתכלו על הכלב, תסתכלו על הכלב. רגע, שנייה, סתכלו, סתכלו, מוכנים? כן, לא מפתיע. זה לא כמו שאתה חושב. לא הופתעתי שדל כל העובד. לא מרשים ברמות שאתה חושב. לא, בבקשה, חשבתי, אוקיי. תנו לנו, מצלמה שלי, תנו לנו בבקשה שמות לכלב התוכנית. אנחנו מחפשים, עד סוף העונה, חייבים למצוא שם לכלב, יש לכם רעיונות לשם של הכלב? מי שמתנות... יש כלבה שקוראים לה לולי, אני מחפש שמות מקוריים. לולי? לולי. אבל זה זכר, אתם יודעים מה, אולי גם נקבה. נקבה עם שפה עם כזה צרפתי. דונטלו, זה הארנק שלי. ארנק צבי הנינג'ה. מתי תעלה תוכנית בטיבי? שואל דימה... מה אכפת לך? מה רע לך? יעלה... אני מצביע לך, דימה. טיבי, יעלה בטיבי, לא נוכל להגיד זין, קורס, להזמין פיצה, דונטלו וזה. לא, אז תהיה תוכנית... סוף סוף מי שאומר את הדבר. תהיה תוכנית, גם ככה, בן אדם אולטרה מגה סחי, אתה רוצה אותו בטלוויזיה בכלל בתוך משבצת? כאן, לפחות נצחוקים, איזה... אמרת דברים אחד לאחד... בלוטוס, תראה מה זה שיא הקדמה, בלוטוס, תראה. אה, בטלוויזיה. זה יסרס. אתה יודע, של דני כמושב יצאין כזה, מה? איזה חתיך גיורא שואל את אפרת אברמוב, והאם הוא רב? איי. ראיתי את זה. הקונטרה. תראה מה קורה בזמן שעומר יוצא מהבית. אשתו ודניקה מושבת, הם עושים יד אחת, והם מטמטמים אותו. לא, אני רק מסתכל עם הילד ישן שכתבת בפייסבוק. הנה, פיצה דונטלו, מתקשרים. האם אדם... ערב טוב. ערב טוב. לא, רצינו כדי ש... כן, ערב טוב. הלו. ערב טוב. ערב טוב. כן, ערב טוב. ניתן להזמין פיצה? ניתן להזמין פיצה? זה מנשה לך לאיזה כתובת? זה מנשה לך לאיזה כתובת? לא, אני אגיד לך מבחינת הרדיו, יש לנו רדיו שלושה, אני אשרף, אני בדרך כלל לא לוקח את המשלוחים. אתה כזה צנון, אל תהיה מקובל. אל תהיה צנון ואל תהיה מקובל. בוא תפתח את הראש, אנחנו באזור. בוא נזמין, בוא נזמין. תל אביב, תל אביב, מגיע תל אביב רחוב איך? לא יודע, מכבי. אחרי זה אנחנו נתקן את הכתובת. רחוב יהודה מכבי 7. יהודה מכבי 7. אה, יהודה מכבי 7. לא מרדכי יהודי, יהודה מכבי, כן? יהודה מכבי. תמיד מתבלבלים, הזמנו המבורגר. והגיע דוד שמש. דוד שמש למרדכי יהודי. הזמנו המבורגר ליהודה מכבי, הגיע דוד שמש למרדכי יהודי, אמר לנו, אמר, אני מכיר אותך, אתה אח של נועה תשבי. אמרתי לו, אני לא תימני. איך אני אח שלה? טוב, בוא נזמין פיצה. אז בוא נתקדם, אנחנו רוצים חצי זיתים, חצי עגבניות, בלי בצל כי אנחנו לא מוסלמים. ובלי מוסלמים כי אנחנו לא בצל. חצי זיתים, חצי עגבניות. חצי זיתים, חצי עגבניות. רגע, רק שנייה. כן. רבקה. רבקה? לא, הוא אמר אני. רבקה. אני איתך. אוקיי. רחוב יהודה מכבי 7. 7. משפחת גנב. משפחת גנב, רבותיי. רבותיי. למה אתה צוחק עלינו? מה עבר אחרי זה? חצי זיתים, חצי עגבניות. מגש אחד?
שני מגשים, מגש אחד זיתים, מגש אחד... לא, אחד, אחד או שניים? אחד, אחד, אחד. חצי זיתים, חצי אדומניות. אה, ויהודה מכבי, שבע, קומה שלישית. אפשר לשתות? נעמד. בוא תצא לך. קומה שלישית, בלי מעלי. כן. בלי מעלי. זהו, במזומן, בבקשה. אה, לק, יש לכם את הדיל. זהו, תודה רבה, נראה לי. שומעים? תודה, חבר. תודה רבה. תודה, ביי, ביי. תראה. יש לי שעה דרך, אז מינה לנו פיצה, מה נגיד? זה נותן לו עצמו. רגע, הוא יבוא עם השריון והכל. עוד מעט יבוא השליח. לדעתי הוא יתקשר לסתם מישהו כדי לא משהו אחרות שיביאו פיצה. מה? בוא נה, היה את הקטע הזה שהיית ילד... יבגני זורבינסקי. פיצה לאנשים אחרים? חופר? די, זה מתיחה שהיום... יבגני זורבינסקי? צופה בתוכנית. יבגני זורבינסקי, איזה כבוד! הוא לא צופה, אנשים עובדים בשבילו וצופים בשבילו בכל מיני מקומות. היום עובדים סטטוסים בשבילו. לא, לא, אחרי זה מרכזים לו. אין, נגיד רק שתפו את התוכנית, אני אומר לאנשים. שתפו את התוכנית הזאת, למה? כי אנחנו רוצים שהשטויות האלה יגיעו לכמה שיותר בתים. אני לא שיתפתי. נורא חשוב. וגם אנחנו מחלקים כרטיסים זוגיים למרתון סטנדאפ בתל אביב, לקומדי בר. כרטיסים זוגיים, חינם, כמו שכולנו אוהבים, לסטנדאפ, חלק מהמשתתפים, לארבעה משתתפים. ניתן גם לחמישי, ניתן כרטיסים גם להופעה שלנו. שיתוף החמישי. בגבעתיים. כן, בגבעתיים בשישי הקרוב. יקבל זוג כרטיסים. יש משהו אחי. שנייה רק להופעה של בערך בשישי. בגבעתיים הקרוב בשישי. בגבעתיים הקרוב בעיר שישי. כן. ותדבר אליי, למה הכוס של עומר בורשטיין רגע? זה הכוס הרביעית. זה הכוס הרביעית. אני אהבתי את המשחק עם המילים, והורדתם אותו מהר. כי נגמרו המילים. רגע, הוא לכלב רוקו, גבני יודע. גבני יודע, רונן דוד יודע כמו לכלב רוקו, גבני יודע. למה? רוקו, כי זה רונן דוד ויש לו כלב שקוראים לו רוקו, וכל מה שהייתי רובה אליו, והייתי אומר, מה קורה רוקו? זה היה... אבל שם הצבא? לא, לא מהצבא. לא מהצבא. תקשיב, קוזרים לך... אז אני רואה אותו ברחוב, ואני אומר לו, מה קורה? לא פה. עומר, ושואלים האם אתה רווק, ומישהו בשם דוד שואל את זה. זה אותו דוד שלך? לא, דוד בריין. כלב חמוד. האמת, דוד בריין... תנו לנו שמות לכלב שלי. זה נחמד. זה לכלב שלי, לכלבה שלי. דוד. אני היחיד שלא חתיך כאילו? לא אחי, זה רמבין, זה טרולים, אתה יודע מי זה הדוד הזה? זה טרולים אחי, זה חתיכת נבלה, אני פוגש אותו בקפה כל יום שישי במרסן. זה נבלה בן של נבלה, אבא לתאומים, משכן. יוסי גבני חתיך או רבא, אין לו מה לעשות, כותב איזה. מה קרה? כן, תכתבו גם שיוסי גבני חתיך, זה רבא חשובנו. תקשיב רגע, די, די, יש משהו נאירוטי בתוכניות האלו. בוא נעשה סדר. יש כאילו, אנחנו פשוט ג'אבר, גבני מאיר, אני מאיר, גיורא, זה, תזמינו לבירה. אני רציתי שזה יבוא מכם ולא... לא, אז בוא, תודה מותק. לחיים מה שאמרת עכשיו. לחיים. בוא נשען אחורה. כן, לייבק. גבני שותק, בחתונה שלו הוא שתה ככה. מה, את זה? לגבני אין מצב של ראש טוב, אגב. אין לו, אני לא מבין להוריד את המיקרופון. זה או זה או זה. או שיקור או לא. מחליף את המיקרופון, אתה רוצה שאת אחד שלי? בבקשה. אתה רוצה שבינתיים ננהל את העניינים? הנה, רועי יוחנה, רשם גבני החתיך. איזה זווית לא מחמיאה, מאיפה זה? רועי גבני החתיך, גבנוס, יוסי גבני החתיך בעולם. הנה, אתה מקבל פה פרגונים. לירן לוי, אני אוהב אותך. לירן לוי פרגן לך, הוא מקדים אותך בוובי גם. אתה מקבל פרגונים, דיברתי לזה. מי מקדים אותי בוובי? לירן, כן, או. יש משימות. כן, מתי הופעה בחיפה שואל רוסלן? בעמוד ההופעות שלנו, רוסלן, תיכנס לזה בערך, www.com, לא יודע מה, תיכנס לשם להופעות. ואם יורשה לי, אני מופיע בחמישי הזה, בביט בחיפה. בסדר, זה קדם, מתי שאלה. אם כבר, חיפה, זה לא חיפה. תקשיב, יש את כל התוכניות האלה שעושים לייב, אנשים עושים לייב, ומה קוראים למטה? אה, הנה זה. כן. מגיב לי, מה קורה אחי, הכל טוב, דבר איתי. תקשיב, תעשה את הדם, הדוקטור לזוגיות, אה. הנה ניסים בלס שואל מתי אתם באים להופעה בקנדה, אני מגיע בינואר. חשוב לציין, מי אתה חושב עושה את זה? נגיד חוץ מהשלישייה הזאת, אתם כל אחד בפני עצמכם, אתם סטנדאפיסטים. מתחרים אחד בשני. תמיד, וגם בזים אחד לשני, עם מופע סטנדאפ מהודק ומצחיק בטירוף, מופע מלא של יוסי גבני, של עומר בורשטיין ושל גיורא זיגר, אז מעבר לשלישיית דרך, חפשו גם אותם בנפרד. אתם יכולים לסבור שאתם רואים שם, בכל פורמה שאתם רואים. אתם לא רואים פה. תבחרו את הפורמה. אם תלכו למופע של בערך, לא תראו את אותם חומרים שתראו ב... אתה מבלבל אותי עם הבתים, פה עכשיו? אני מסתכל לחדר שינה, אחי, ההורים שלי ישנים. כזה. אמרנו שלא נדבר, אבל רק לגעת בקטנה. רק איך זה נולד הרעיון, כאילו, ו...
ומתי? הפעם הראשונה ששאלו אותנו את זה הייתה תשובה ארוכה. התשובה התקצרה למעט מילים. יוסי, אני, הודו, דיברנו, סרטון, עומר, הצטרף, דאש, מאוד הצליח, המשכנו. ככה אני אוהב את האורחים שלי. יפה מאוד, והסרטון של דאש עברת לדעתי 8 מיליון צפיות או משהו כזה. כבר פסיכי. כבר 4 מיליארד צפיות. משהו כזה, כן. כן. נגיד רק שלירן לוי שואל למי יש יותר כסף מהשלישייה. תלוי. מבית, מי התחתן יותר טוב, מי עושה מהופעות יותר, כי יש פה שאלה מתפצלת, אחי. כן, זה חשוב. מי עושה מהופעות יותר, באופן עקרוני, הופעות שלא נסגרות לשלישייה, יוסי לוקח, אז לא. אבל יש בעיה, כי יוסי יש את המשרד שלא סוגר להופעות, יש את המשרד שלנו שסוגר להופעות. כן. כולם סוגרים להופעות. כן. הייתה הופעה כזאת שבסוף... לא יורדים ממנה. בואו נספר לכם, באותו הקשר בדיוק אגב, שבסוף התוכנית תהיה כאן את משימת סוף התוכנית. ככה זה עובד, משימת סוף התוכנית היא בדרך כלל בסוף התוכנית. זו משימה מאוד פשוטה, אחד משלושתכם יצטרך, והצופים יחליטו... לעבוד את התחת. באזורים האלה, לבצע שיחת טלפון של שתי דקות למי שבא לו, בלייב. אוקיי. ולנהל איתו שיחה במהלכה אסור לו לשאול שאלות, לא לך ולא לאו שהתקשרת אליו, אבל כל שאלה שתשאל בשיחה, אתה תחטוף זץ חשמלי ביד. אני לא בשביל חשמלי. האמת שבדברים האלה, בשיחות טלפון לא אומר הכי טוב. אבל בחשמל לא טוב. אין לי בעיה. אם אתם רוצים, בוא נסניק. אתה תגש אותה טוב, אתה לא תקבל זץ. כן. לא, אבל אתה רואה שאל. יפה, אם אתם רוצים שיוסי גבי יחשמי פה בסוף התוכנית, יופי! רק להסביר. רק להסביר, אתם נותנים אימוג'י... מה זה קרה? איך אני על 100%? אימוג'י אחד. לא אכפת לי, מי זה אחד הזה? אפרט? אתם לא יודעים שגיורא זינגר התחשמי לו, הוא כבר עולה למעלה עם 33%. אתם עובדים אימוג'י כזה בלייקים שנפתח לכם, אז יש כל מיני בחירות, אימוג'י וואו. אם אתם רוצים שעומר בורשטיין יתחשמל, אימוג'י חה-חה-חה, הוא כבר על 40%, גם גיורא, יוסי מזה. סבבה, אני רק רוצה להגיד משהו, אני כאילו, אני לא עם חשמל וזה, אבל כאילו תכלס, אני לא רואה בעיניים, ואני גאה והייתי מקרבה בזה. יוסי, עשינו פעם מסוים. לא, גם גיורא, אף אחד לא יעבור, כאילו... יוסי, מציא מזה הופעה, בסוף. יוסי הוא כוסית ברמות שלא מבינים, פעם עשינו איזה פרסומת וזה. יוסי הוא מפחד שעשינו עם הגבת, שעשינו כזה ככה, הוא כאילו, הוא כזה, הוא מפחד שנוגעים לו, קר לו. היה לו קר, כאב לנו בפרסומת, והוא התגונן שהיה לו קר. אז יוסי זה יהיה ממש מצחיק. זה לא בזה חשמל חזק. לא, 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 גם... זה רק כבד תוכן. לי אין בעיה. יש לי מקומות, הגב... גם לא, זה נמצא. היד, אין לי בעיה. אתם גמורים. אבל זה לא יהיה מצחיק. גם נזרחי כותב, מוכשרים כל אחד ואחד. גיאור היה חייב בנתן להם בשבת, אתה לא חייב לנו את כרגע. לא, לא, לא. תתחיל עיניים על יוסי. איך עליתי? אומרים פה שזה... יוסי עם 38%. זה ממש מצחיק, באמת. יוסי הוא ממש כוסית, באמת. סתם לא נעים לי, נגיד, טוב, איזה מסה. יוסי, תוכנית שבכלל לא צריך פינות, הדבר קורה בלב. יש פינות לדבר הזה? יש פינה חדשה שלא הייתה עדיין בתוכנית. אחי, אתה יצא שם לפינה חדשה. הפינה שנקראת, אני חי בסרט. יש תוכנית, אני פינה. שלא הייתה עדיין באף תוכנית. איזה? באף שעשור נפתח, זה נקרא, זה פורמט של שאלה, שאני שואל אתכם עם 4 תשובות. אוקיי. אה, מה זה, זה חדש? כן, זה נקרא איך? שמעתי על זה. כספת? הטריוויה, אוקיי, הטריוויה. שמעתי על זה בסין, היה משהו דומה בסין. מסובכות, לא מסובכות. יאללה. אבל אתם קצת שיקורים וקצת כאלה. כל אחד עונה? זה כאילו... לא, לא, לא. טוב, עזרת לי לעזור לכם. כמו שיונה כתב, אני הצבעתי עומר ואתם. מחר עומר מבטא אותו. א', ב', ג', ד', בבקשה, תחזיק את זה אצלך. אתם תצטרכו להניף את התשובה שלכם. איך ההשקעה? איך המרפסת? המרפסת מדהימה. כל הדבר. אין א', ב', ג', ד'. מדהימה, ויש תחושה שיהיה פה תמה בקרוב. איך העץ, אם לא ייפול עלינו פה אסון ורסאי? איך נחמד... תנו גם מילה טובה. מדהים. אני חושב שאתה צריך לעשות מרפסת שבה רואים את הבית הזה ממול. זה עונה שלישית כבר. כן. אתה מדבר בעונות כבר, זה עונה כאילו, זה לא סתם ילדים. אתה נותן את זה? לא, סתם איזה משחק. הוא עומד להריץ בינה ולא נותנים לו. אוקיי, בבקשה, הטריוויה, אתם בבית, שנייה, אני משחיל מילה, בסדר? אני תקוע, אתם בבית, אם אתם יודעים... אני לא שיתפתי את התוכנית ואת הכל לי בראש כאילו, באמת. אז תשתף עכשיו עם מהלך. שיתפת? כן, שיתפתי. בגלל זה רק עליו, בגלל זה רק עליו. אני פתאום קלטתי שהוא לא מצליח לנהל את זה. תן, בבקשה. בסדר, הכל טוב. אתם בבית, אם אתם יודעים את התשובה הנכונה לשאלה, תכתבו. האשטג. בוא נעצור. תקום שוטף? לא, לא, לא. תכתבו האשטג. אתם כותבים האשטג א', האשטג ב', האשטג ג', האשטג ד'. זה נורא חשוב לנו האשטג הזה. כאן אנחנו אנשי רשת. כן, והשאלות, לא לבדוק בגוגל, אם אתם לא יודעים, תנחשו. בסדר, אנחנו רוצים לראות מי פה, מי הוא באמת... רק תדע לך שידע כללי זה השם השני שלי. אמרת גבני, אמרת... כן, השם הראשון זה אין. הנה השאלה הראשונה, מתחילים בקהל.
אין בדיחה גרועה. אחי, אני לא יודע אם יש לי את היכולת, אבל אתה מפותר. ירדו לך שתי הופעות עכשיו, מה? שמעתי, כן. שמעתי ובחרתי לא להגיב. כי אתם מוכנים עם השאלות שלכם, אתם עוד לא חושפים, אבל הנה השאלה הראשונה בטריוויה שלנו. מה אם אתם יודעים, מה תצרכו את התשובה? חכו. מה אם בממוצע תוחלת החיים של הזבוב? ידוע. שלישיית בערך. האם א', יומיים, ב', שבועיים, ג' חודשיים, אל תרי עדיין, או ד', אל תרי עדיין, או ד' שנתיים. וזה עוני ממה שתאגרו פשוט לא. אתם השנייה, עדיין אל תרו, אבל תבחרו את התשובה שלכם, כבר תכין אותה. בואו נראה אם אנשים בבית, אם אתם יודעים את התשובה, תנו אשטג א', אשטג ב', ג' ד' וכזה, נורא חשוב אשטג, אנחנו נראה את זה פה מופיע בלייב. כרגע אנשים אומרים ב', בואו נראה, יוסי עוזר להם אולי, וזה לא בטוח. דימה קליימן כותב ב', זה לא משפחה. רוזה כותבת ב', נעמה גרבר כותבת ב'. בן קופר, מה זה כזה שאלה קלה? נעמה גרבר היא פעילה בתוכנית. גרבר. פעילה, אחי. פעילה בתוכנית, מה שאומר שהיא לא פעילה בתחומים אחרים. זה אתה אמרת, כן, ב', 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 אף אחד לא אומר תשובה אחרת. והנה א', מישהו אמר א'. מי אמר א'? בוא נראה, 13% זה א', כן, זה מופיע פה. יכול להיות שאנחנו מרמים אתכם, יכול להיות שיש פה טריק. אני אגיד לך משהו, שיתפתי, ממש רציתי להגיד ב', אבל לא נעים לי. לא נעים לי אותה. חשבון ה... אז אני מחליף. אוקיי, בוא נראה מה שלישיית בערך חושבת, גיורא זינגר, אתה עדיף את התשובה. אני רציתי ב', אבל אני אלך על... וואו, גיורא זינגר אומר חודשיים. אני אומר חודשיים. גבני אומר ב', שבועיים, מה אומר... זה תחילים של זבוב, יומיים, שבועיים... זה בית זה מתבקש, איזה זין. מי זה הצביע? הילדים, הצופים כאילו? מי זה? ההורים שלך הצביעו? מי זה הצביע? סבא, סבא מאיר. זה שני הורים שלך. אנחנו עושים סיאנס וסבא שלי הצביע. דבר לנו בית. אז אתה אומר בית ובית ואתה אומר גימל. אני אומר גימל. זאת אומרת, זו שניצחת בגדול או שהם... או שאני הולך הביתה. והצופים רובם אומרים בית, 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 בית גורף, גיא מזרחי אומר א'. בוא נחשוף את התשובה הראשונה, מה היא ממוצעת תוחלת החיים של הזבוב? התשובה היא פשוטה, זה שאלה קלה בינתיים. בית! פאצ'ינגה! פאצ'ינג, לגמרי. גבני ובורשטיין, בינתיים, תשובה נכונה, אחת נכון. גג הקוקי. אמרתי לך, מלך הידע הכללי. נעבור שאלה הבאה, וזה הולך ונהיה פחות ופחות קליל. השאלה הבאה היא, החוק ברומניה, אם אתם יודעים, תכתבו לנו, אשטג א' בין ג' לא דלת, החוק ברומניה קובע כי א', אסור למכור לילדים מקדחי צעצועות, ב', אסור לצלם ילדים מתחת לגיל שנה, ג', אסור לספר לילדים מעשיות של האחים גרים, או ד', אסור להציג לילדים סרטים של מיקי מאוס. כמו שאני מכיר את הרומנים, ואתה מכיר את הרומנים, אני מניח שזה לא יהיה ב'. זה לא יהיה ב', אתה אומר אסור לצלם ילדים. אם יש לכם מושג, תכתבו. כי זה היחידי שמתבקש. אתה אומר... אוקיי. זה לא יהיה זה. אני אומר ג'. אתה עוד חכה עם זה רק. הנה, עוד פעם. זה משתה וזה עובד עליו, זה יפה. כן, אתה... עוד משתף. לא, יש לי ארבעה עמודים. יש לי תנו לחיות... סתם. אתה רוצה... אז אנחנו רוצים לסיים כדי לצאת... לא, זה אני יודע. אני חושב שבית. בית אומר, אסור לצלם ילדים מתחת לגיל שנה. בוא נראה מה שהם אומרים. איך זה הגיוני? אוקיי, ענל דרי אומרת א', מה? דביר שבא, שבי אומר ב', נעמה גרבר ג', צחי הבר, או הבר, סליחה, ג', מה זה ג', לאחים גרים. תקשיבו, בוא נעשה שיטת האלימינציה. אי אפשר להגיד להורים, אל תצל... לעשות, אפשר? זה הזמן להראה חברים כותבים לי פה. חבר שלי, חבר שלי, מכירה, אומר זה הזמן להראה חברים. חיפאים? אני מופיע בחיפה ביום חמישי. דוחף את הביט פעם שלישית. הוא מופיע בחיפה ביום חמישי, ולכן אתה יכול לחזור איתו. זו הופעה מומלצת, חיפאים, אתם רואים? אוף, זו הופעה שלו. אני טוען, אני טוען גימל. תלוי עד כמה זהו מעצבן. שמע, היה לי איזה בלבול עם ד' גם באופציה. דן זאב, ד', נמרוד כדולה שאומר ג', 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 ברוך דודי ב'. יאללה, אני טוען ג', ואני גם מוסיף לזה ומחזק שאני רוסי. אז לפני שנחשוף את התשובה, שואלים איך קוראים לשלישי בין גבני לגיורא. כן. מה השם? אגב, יש משהו ש... קודם כל אומר, אבל יש משהו שתמיד קורה בשלישיות שמנסים לאפיין. נכון. אתה מבין? היפני מפרוזק. כן, היפני מפרוזק, בדיוק, אתה מבין? ולא מזמן... אז היה ממה קשור. מישהו שאל אותי, במקרה זה היה עם מה שנקרא הרוסי, וכאילו, מישהו דיבר איתי, אמרתי לו כאילו, אין, הוא אמר לי, רגע, אז מה קורה שם? אז הוא אחראי על הזה, והוא אחראי, אין כאילו...
שלושה אנשים. אני, מישהו פעם קרא לי, לא, יש פה גיורש, אתה יודע, אתה... כל אחד בזה, אמור את השאלה. לא, תקשיב, היה פעם קראו לי... הגבוה או המזרחי, אני מתלבט בין שניהם. לא, המזרחי, אנחנו... מה שמולי זה ועד עובדים. בכל מקום אני גבוה פה, זה... מישהו פעם קרא לי, היוסי מיוסי וטירן. זה מאוד מטומטם היה. הגיע? מה הגיע? כן, אז נעשה, רק נחשוף את התשובה, נחשוף את התשובה. בוא נחשוף את הגימל. כותבים לנו 18 נובמבר את הביוקנה, בסדר, ברוך אל דוד, היא בירה עליי, יום חמישי. אני בא לגלל, אוקיי, כן, רבותיי, התשובה הנכונה היא, בוא נחשוף אותה, החוק גרמניה קובע כי... דלת! שיט, ידעתי, זה היה התלבטות שלי. אסור להציג את הסרטים של מיקי מאוס, אנחנו עושים בשנייה פאוז ומכניסים לפה את השליח של פיצה דונטלו, שהגיע לכאן עכשיו עם פיצה חמה, לא נכניס אותה לפה, נשים אותה במטבח. הוא מתגאה שהוא הגיע עם פיצה חמה. אנחנו עושים איתו איזשהו משחקון קצר, הנה... תראה מה זה, יש פיצה דונטלו. תקשיב, אני חייב להראות לך, אני חבר. אוקיי, מה קורה? חי. דונטלו, אני מעריך חי, נכון? כן. וואי, וואי, אתה זוכר. אחי, אתה לא יכול לך דונטלו על התוכנית הזאת. כן. אהבתי, אהבתי את החליפה דונטלו ומילן, אהבתי. זה תמיד הולך ביחד. זה הצבע הרבה של לאונרדו. אתה רוצה לספר להם? אני חושב שזה... קודם כל זה... שנייה, דבר. דבר לצופים מהמשחק. קודם כל אני חייב להגיד שזה מאוד גזעני כמזרחי, שכתוב לכם פיצה לבנים, וזה לא יפה. זה פיצה לבנים? יוסי, שתדע לך שבאמת צילום הוא כועס עלינו, שכתבנו בדיחות לא טובות. כן? לא לתת לי יוסי יותר בירה, לא. באמת, יכול להבין אותה. הוא כל שבוע מגיע, אתה כל שבוע? כן, כי... את האמת... תתנצל חביבי, זה פרס. לא, הוא מסביר. לא, זה פרס, כן, יש לנו שליח אחד, הוא לא כזה הכי מהיר, אז כאילו אני היחיד שם עם... אחי, אבל זה טוסטוס, הוא לא רץ, מה זה לא מהיר? זה לא יכול פיזיו. בן אדם נוסע ככה, נוסע לכל התנועה בדיוק. בן אדם נוסע ככה, ככה, למקרה שלא ידעת ככה זה לאט. כן, ככה זה לאט, המהיר זה ככה, בטח. זה לא שהוא לא אומר, שבא מפרקים. אז כאילו, אני אגיד שם עם בפסטינות עכשיו בפיצה שאתם אוכלים, גם אני הכנתי אותה. אתה הכנת? בואנה, איזה... אחי, אתה חי דונטלו? זה השם המלא? לא. חי לאונרדו, בואנה עבור על אופור. תסביר להם מה קורה, זה מאוד פשוט. יש פה חמש מילים. חי צריך לעשות לכם אותם בפנטומימה. אופה, עכשיו זה תומר פנטומימה. אתה גם הבנת את הפיצה ואתה גם השני. תקשיבו, זה נורא... אחי, הוא הבעלים והוא עתיק גם. איזה חלטורה, איזה... ברור, אנחנו משקיעים את האנשים. אם תדעו לנחש את כל החמש מילים שהוא יעשה לכם בפנטומימה, הטיפ שלו מוכפל. אם לא תדעו... מעניין. כאילו, הוא מכין את הפיצה, שם אותה, צועק, פיצה מוכנה! יוצא, שם כובע, ורץ מהר. אבל נוסע מהר, לא לאט. עכשיו זה הטיפ שלו. מהר, לא לאט. אוקיי, הטיפ שלו על הסטייק, דבר אליי. זה אני טוב, זה אני טוב. יאללה. רק אותו, אני יודע, הוא סטנדאפיסט, שכחתי, ראיתי כמה סרטונים שלו. סטנדאפיסט, הייתי כמו כבר כמה פעמים, הצלחת להביא את המחנה המשותף. עצוב שניכם. כן, זה הרוב פה סטנדאפיסטים, זה לא... מוכן? יש לך שתי דקות בפנטומימה. זה תלוי, אם תכפיל את הטיפ, אתה יודע, הוא יהיה... יאללה, חמש מילים פנטומימה, אני טוב בזה, אבל תהיה זה, אה? יאללה. יש מילה ראשונה, חי, פיצה דונטלו, מילה ראשונה, שתי דקות. קרקפת. שיער, קרניים, שיער? הייתם קרובים עכשיו, היית קרוב? קרניים? שיער, קסקסים, כובע. זה מילה אחת או... כובע צלם, כובע מזכייה. מילה אחת, לא, לא כובע. תספורת, נכון. גלח! גלח! מויקן! לא, אסור לדבר. אסור לדבר! אסור לדבר! הנה, הוא עושה ככה, הוא מזיז את זה. כן, זה מזיז את זה. מצח? בדחת? מה זז ככה על הראש? כיפה, לא... יש איזה... שנייה! יפה! אוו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 ו
ככה, מה זה היה? עשה בילה. עשה כמורות. נו. ואלה שנוהגים ליד. שתי מילים. ממשיך. חילוף. נתקדם, חילוף אחר כך. שתי מילים, סליחה. חילוף. 50 שניות שלישיית בערך פצחו את הפינה. מה? קוביהו. זה המילה השנייה, מה המילה השנייה? יפה. שיניים תודה. גלגל שיניים. יפה. טוב, גבלי. מילה אחרונה. לא, לא, לא. תן, תן, תן. בוא נראה אם תצליח. אמרתי לך, אני לא טוב בכדורגל. כדורגל. מסי. שחקן כדורגל, אבל איך הוא נראה, אתה יודע? מה? איך הוא נראה? לא, אחי, אני איתך, אני גם לא יודע. אתה לא יודע איך ראובן אדם נראה? מצליק שהוא יעשה משהו קשור. יש לכם כיוון מי זה השחקן? ראובן אדם. נכון, טוב. דונאטלו! דונאטלו! איפה אתם משווים? איפה אתם משווים? איפה אתם משווים? פינת ז'בוטינסקי. רגע, אתה זוכר מטר. זה פה מטר. אין מצלמה.
יאללה, זה מדהים אחי, זה תוכנית. טוב, חוזרים לטריוויה, בואו רק נגיד לכם לא רואים כלום במסך שלך, אה? נגיד לכם בבית, אנחנו צריכים שתשתפו את התוכנית הזאת. זה יקום ויפול על השיתוף שלכם. נגמר הכסף. לא, כן. יצא פה רואי לוי. זה יקום ויקום. זה לא משנה. שתפו את התוכנית, אנחנו מחלקים לכם 4 כרטיסים למקום הניבר, ועוד כרטיס חמישי להופעה של שלישיית בערך, דוד שיש בגבעתיים. זהו, יש כמה שיגיע. אני לא רואה מסך כרגע. אם תיתן לעומר עוד בירה, יש מסך שיגיע. אני לא רואה מסך כרגע. אופה! אוקיי, כן. נגמר המסך. בסדר. פאה כותבים פה, גבני מפציץ בזה, אמרו לנו פה בחידון, גבני תעשה ניתוח של אצבעות מוצבי הנינג'ה פחות. איזה פאנץ' שלי. בוא נעשה לפני שממשיכים עם הטריוויה הערכת מצב, מי הולך להתחשמל פה בסוף הערב. בום. אוקיי? אם אתם חכמים, אז גבני כזה. עומר, עומר. הנה, נדלקה הטלוויזיה, זה של סוני, הם גם נותנים את החסות. כן. הם עם כזאת חסות, אחי, אני לא קונה. סוני בפצת הנטלו, אחי. לא רואים, כן רואים. לא, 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 זה לא טוב. אילן קובה, זה לא מניפולציה. זה לא מניפולציה, אתם עושים בסכים, כי זה ממש מפחיד. אוקיי, כן. שלפו את התוכנית על אילן קובה שכתב, תוכנית. איי, איי, איי. יותר גרוע אפילו מהשם השני שלי, מהפן של ה... זה אבל מתוחכם. אוקיי, כן, אנחנו רואים אגב. אנחנו רואים. לא, לא, הם לא רואים. בסדר גמור, מי שיבצע את משימת סוף התוכנית כרגע, הצופים אומרים יוסי גבני 37%, גיורן צמוד צמוד 36%. יואו. צופים חכמים. זה אומר בורשלם 27%. אבל לא אומר הכי טוב בזה. לא אומר הכי טוב בזה. הצופים חכמים והם יודעים שהמצחיק בחשמל. זה גבני. למה הוא מזרחי מבין בחשמל? יואו, אני לא מבין שזה משה אחוזים. לא סתם, אבא של יוסי חשמלתו. נכון. נכון. יוסי עבד איתו בחופשים. אני התחשמלתי, דרך אגב, החשמל לא משפיע עליי. אני התחשמלתי המון פעמים. וזה לא משפיע עליי. ואני גם לא רואה בטלפון. איך אתה לא מת? הכל פה חזר. לא, יש חשמול של... יש לך מופע מדינה, כותב עידן זאב. תגידו תודה סוף סוף למישהו. עידן זאב, אנחנו אוהבים אותך. עידן זאב, אנחנו ממשיכים בטלפון. קיבלת כרטיסים במתנה לא ממש. חייב לשתף פעולה שקרה על זה. הסתכלתי בטלפון. נו. וקיבלתי הודעה, והיה כתוב בהודעה מאשתי, די להסתכל בנייד. ואז הייתי בלופ. כן. כי אם לא הייתי מסתכל בנייד, לא הייתי רואה את ההודעה. בוא תבחר אני ידע שתסתכל. תבחר אותיים. לא, אבל לא הסתכלתי. אני מתארח בתוכנית. אני שיתפתי את מה שהוא ביקש. נכון, נכון, נכון. שתק. נכון. חבר'ה, אפס תלונות לאנשים האלה. בינתיים, אני לא יודע מה יקרה לבית הזה בסוף הערב, אבל בינתיים אפס תלונות. ממשיכים את הטריוויה, נגיד לכם רק שבינתיים שחר שתי כותב, כן, יודע, פחות על זה, פחות, אתה מבין, אני קורא, אבל בואו. דברו לשלישייה, אני גם רוצה כרטיס, הלוואי, ורז לוי, בואו אולי למרפסת, יש נרגילה. רז לוי, תזמין, אנחנו בבירות, ולביאו לי. תזמין, תן כתובת, אנחנו באים, אם אתם רוצים שנבוא אליכם הביתה לעשות את התוכנית הזאת, בשבוע הבא, תגידו. רז לוי. שזה יהיה באזור תל אביב או יוקנעם. רז לוי, אנחנו באים אליכם. היה פה שליח של פיצה, הלך, והפיצה לא הגיעה. הפיצה במטבח. הוא רעב, מת. לא רעב, לא, אני לא רעב, אני בשבילכם שואל. למה אין לו בירה? גם לי, גם לי. יש אותה רק 4. יאללה, יש לך עוד פינה, לא? קדימה, הם ממשיכים עם הטריוויה. השאלה הבאה, טל גרודר. שמו כאן במאי. בינתיים כל אחד אחד, נכון? איך אומרים בעברית, רבותיי, גרה. שיווק. יש לכם מושג? כן. תבואו, איך אומרים בעברית? א', אוקיי, אשטג א', ביהוק, אשטג ב', תכתבו, אשטג ג', או ד' ביהוק. איך אומרים בעברית גרפס? א' גיהוק, ב' שיהוק, ג' פיהוק, או ד' ביהוק. בוא'נה, מכיר את ה... מכיר את ה... לא יודע. תכתבו אשטג ואת האות. אשטג א', אשטג ב'. לא, כלומר, בציפר יש לך שר אחרות, אז אתה עושה איהוק, ביהוק, זיהוק, חיווק. לא, לא, אני עושה... ביווק. ביווק. אז מה זה מחוזק? בסוף אתה מוציא מילה. שבת לי וודקה בפנים? לא, לא, לא. רוצה וודקה? אני רוצה רק בירה. אם יש עוד? אני, אתם יודעים שכולנו מקבלים פה דוחות חניה, נכון? אני באתי באופניים. קובי מים עוד שבוע שעבר, יצא פה ב-700 שקל, כולל גרירה, כולל... לא מאמין לך. ביקר לה. עזרת לו כאילו עזרת. והוא קיבל כרטיסים חינם לקומדי. אה, לבדוק כמרים. כן, כותבים פה ככה, שיווק, תמר דוד אשבילי כותבת שיווק, ענה לדי, ענאל דרך כותב א', עידן זאב לי א', שרון שקד אסלטי, ערב טוב לחברנו מחיפה, שרון שקד אסלטי. אסלטי זה השם? קאפס, הנה אתם צריכים כוסות חד פעמיות, זה האיש, הנה, קידמנו, קידמנו. צחי אבר א', אומר, גיהוק, רוזה אדמוב גם א', נעמה גרבר, גרבר, סליחה. גרבר, חבר'ה, זה התוכנית של נעמה גרבר. זאת אומרת, הדילמה פה הם בין גיהוק לשיוק, פיוק מחוץ לסיפור וגם ביהוק. מה אני אמרתי א', מה זה א', ביהוק? מה אתה אומר? אבל הדילמה לא גדולה, אני רואה לפי המספרים. מה, למה?
הרוב אומרים א'? א', אני א'. לא בטוח. יש דילמה, אבל לא מפציצים. שכמה אחוזה? 6.9. אה, עומר על אופניים מותר לו. לא, חשבתי שמתם את התבלין הזה של הבנות בתל אביב שהן קמות בבוקר. רגינה אומרת א', תמר אומרת ב', אבי אומר ד', אבי הולך, אבי ריימונד אומר ביהוק. מה? אולי הוא צודק וכולנו נופלים. אולי הוא טיפש ואנחנו לא. מה זה אולי? בוא נבדור. למה אתה אומר? אבל מה זה ביהוק? אין מילה אחר. אני חייב לציין שאתה יודעת שקורא את זאב כמו שצריך, כי כשבאתי לבערך הם חשבו שזה זיו. אז זה זאב. ברור, מה, זאב? Z-E-E-V, זאב. אנחנו נשלח אותך לקומדי בר ושם... ספר תקלה א'. נגיד להם, אפשר להגיד להם שנייה מילה? בטח. שתפו את התוכנית הזאת. למה? אנחנו מחלקים לכם כרטיסים זוגיים לקומדי בר, למי שמשתף. לחלק, לא לכל המשתפים. לחלק משתפים, כרטיסים זוגיים לקומדי בר, למרתון סטנדאפ, שתפו. וגם להופעה של שלישייה בערך, ביום שישי בגבעתיים. מי שמשתף וכותב, שיתפתי כי אני רוצה כרטיסים לבערך. כן, גדול. כן, כזה. הנה, תגיד למצלמה. מי שמשתף וכותב, שיתפתי כי אני רוצה כרטיסים לבערך. מקבל? לא. לא, לא כולם. אחד מאלה? אחד מזכה. אחד, אולי שניים. כן. ואני גם אוהב... שיתפתי כי אני רוצה כרטיסים לשלישיית בערך, ואני אוהב את התוכנית המרפסת. בעיקר כי אני אוהב את התוכנית המרפסת. שלישיית בערך זה על הדרך. חבר'ה, אתם יודעים מה, אני מרגיש טוב, אז אם באמת הם כותבים את זה, אז יזכו שני כרטיסים, אולי אחד. בוא נהיה לארג'ו. פינקת ורגשת בו, זה... יוסי יוצא מהארון, אני מרגיש טוב, אני רוצה להגיד לך משהו. איפה המצלמה שלי, אבא? איפה המצלמה שלי, אורים? מכיר את הזה שמסתובבת אליהם, אם הלילה אתם בראש טוב, אני יכול לקרוא לכם בכף יד. אתה לא מכיר אותו? אתה מכיר אותו? לא, אני לא. זה הייתי אני תקופה, אבל לא... למה אתה מכיר? אני צריך לעבוד, מעבר לכל הפרסומות ושל הקמפיינים, האיש הזה, כל פרסומת רביעית, האיש משתתף. בום! כן, שיתפתי כי אני רוצה כרטיס להפועל כפר סבא, שיתפתי כי אני רוצה לדרך ולקומדי בר ולהיות תוכל מרפסת, אני אגיד. יש לי, זה בעלה מזרחי של בדודה שלי הרוסייה שעליהם נכתב הקטע, חשוב לציין. כן, לירן לוי שואל לי, זה רק אני או שיוסי וקומדי מיימון דומים. בסדר, שותף 60, שותף 60, שותף 60, שותף 60, גם מזרחי אש. השאלה הבאה, בטריוויה, אם אתם יודעים את התשובה, תכתבו אותה עכשיו. מה התשובה, לא ראית אותה. סליחה, נכון, אז עוד לא חשפנו, אז איך אומרים לי גרפס? זה כמובן א', כמובן א', סגור על זה? א', לגמרי. עשמת החיים שלך על זה? אני הייתי מולפן ג', תקשיב. הנה א', א', אבל לא חושב שזה שיעור, אבל זה גיור. מה הדיבור עם ההתחשמלות של יוסי? עוד מעט נבדוק, יש עוד שתי שאלות. שתי נקודות. מהי העיר הקטנה בישראל? וואו, האם לדעתכם, בבית, גם, מוזמנים לענות? כאילו, אתם רוצים שנגיד אור עקיבא, אבל לא. ב', צפת? ג' אור עקיבא, או דלת יבנה, או יבנה. אתה יודע מה משותף ל... איך השאלה, אבל? אתה יודע מה משותף ליבנה? שאלה טובה, ואני אגיד לך שהתשובה הנכונה היא גם המקום בו אנחנו מופיעים בערב הסילבסטר הקרוב. זיין! כן? יבנה? עכשיו אני באמת... לא, יבנה, אבל יבנה לא קטנה. התחשיפות... לא, יבנה לא קטנה, יבנה גדולה מאוד. כן, כן. יוסי בן זמרה כותב דלת יבנה. דימה קריימן כותב בית צפת, רז לוי כותב דלת יבנה, בוא נצפת, קודם שאלה טובה, כותב גימל, למה גרבר יהיה טירוף פה, אבי רמונד, מה עם סרטון חדש של בערך, משהו בסגנון הפרסומת לפיוזטי, איך הוא עשה פרסומת לפיוזטי, ראית לך פה, פיצה דונטלו, איך קוראים לו, איך קוראים לו, מושיקו פיוז. ירון איינשטיין גימל אומר, אור עקיבא, וגיא מזרחי כותב זין, אשטג זין. הוא אשטג, כדי שנוכל לראות את זה באחוזים. מה? אני חושב יבנה. יבנה, מה אתה אומר? אני אומר בית צפת. יבנה גדולה, אור עקיבא זה המתבקש, אבל נראה לי שצפת... נראה לי זה שאלה מטעה, והתשובה היא בית. זה או בית או גימל, אני בטוח זה או בית או גימל. מה יש בצפת, אחי? אתה רוצה שיהיה 50-50 לעשות? אני, למה אני רוצה יבנה? כי זה טוב לנו לקדם את ההופעה בסילבסטר, שאנחנו מופיעים שם באחד התרבות היום. אתה אומר זה על חשבון לטעות בשאלות. כן, לגמרי. מעניין, אתה מקריא בעצם את הידע צפת? צפת. הקהל הולך עם אור עקיבא בטירוף. קברי צדיקים. אור עקיבא לקטנה. אור עקיבא מתבקש. אחי, בצפת יש קברי צדיקים, עושים שם נרות, לא יודעים אם אתה יודע.
מה עושים שם? נרות. מה זה עושים שם? יש שם קפה מעולה שפעם הייתי בו, קפה מיכאל. מפעלים לנרות. שעבה. מצוין. גם במושב קיבוץ יש מפעל. בצפת זה שעבה, זה הקטע. אחי, צפת. זה לא אומר שזה גדול. לא, להפך, בגלל זה אני אומר קטן. יאללה, אני מת לראות את התשובה, נו! יאללה, אני מת לפיצה. הנה, הוא רוצה לראות. מהי העיר הקטנה בישראל? בוא נעצור את התשובה הנכונה. אתה אומר ד' ואתה נחוש ב' וגם יוסי גרבני אומר ב' לדעתי, נכון? תניף את התשובה יפה. אני אמרתי ב'. דבב יצא. מה התשובה הנכונה? אתה לגרוד הרבה נחשוף אותה? דבב. העיר הקטנה בישראל היא אור הקטנה. מה? איזה מתבקט. תהיינו שלושתנו. אמרתי לכם, זה אור הקטנה. לא, אבל ביבנה תהיה לנו בסילבסטר. יכול להיות שמאז שעזבת, הם עזבו לך. חבר'ה, אני מאוכזב בעצמי, שתיים טוב. שלא ראית הרבה זמן, אני נשמע כמו איזה דוד שלך, שפוגעים, נכון? כמו איזה דוד אתה נשמע, אתה עובר, בוא נחור לסגדלה. תקשיבו, אני חייב לשאול שאלות. כן, שאתה מגלה שצמדים ישוב, מכיר את זה? שאתה מגלה שצומת הוא ישוב, שילת נגיד. כן. פתאום, זה לא רק צומת. מה זה, זה במודיעין שם, זה ארבעה מזורים, איך זה פתאום נהיה? אני תראה, צחוק אותי, רמלוד. מה זה רמלוד? זה בין רמלה ללוד, יש מחלף. מחלף רמלוד? הוא איך נקרא לו? רמלוד. שאף אחד לא יכעס. כן. ודאי, שלא יהיה מקום. לא יהיה מחלף רמלה, לא יהיה מחלף רמלוד. איך מקבלים כרטיס למרפסת? שואלת עוד היה שרון אש. באים עובדים בביצה דונטלו כמובן. תבואי פה עובדים בביצה דונטלו ולא נוהגים לאט. תכתבי באישי, אם אתם רוצים להיות קהל במרפסת, תרשמו, אני רוצה להיות קהל במרפסת. זה מה שאתה צריך פה, חולה נפש בסלון, אתה פותח פה. זה לא יקרה. זה יקרה, זה יקרה. דקה, מי זאת הבחורה שאלה? עוד היה. שאלה אחרונה. עוד היה, אתה שם קהל במרפסת, אתה בריא לארץ, יש פה חבר שנכנס לבוא מצלמת רשת, יש פה חבר שהגיע וצריך לתת לו את הכבוד. הנה הוא ירד פה. תורו! אני תורו מפוצץ בין זה. בן כמה תורו, ארז? תורו בן 12, הכלב שלנו. וואו. בן 12, אז זמנו קצוב. תודה רבה, הפכת אותו ללא רזריה, זמן קצוב. כשהוא התחיל, כשתורו נולד, ארז התחיל להופיע במות פתוחות. הנה, אנחנו נראה שוב פעם את הכלב שלנו. תורו, מה זה שלנו? אני תורו, מפוצץ בנרו. רגע, נעשה ככה. אתה לא צריך להכניס את זה לשיחה. כזה, הנה שזה יהיה כזה יותר מי, כזה כמו... האמת הוא מתוק. כן. יפה שאלה. זה לברדור, אתה מתבלבל בין לברדור לגולדן רטריבר. גם הם מתבלבלים. זה שיצו וזה נקבה בת ארבע. זה שיצו? לא, שיצו הוא קטן. זה גולדן, זה גולדן. גולדן. גולדן, כן. גולדן רטריבר. מחזיר לנזרו. מי שלא יודע, ארז מאוד פעיל בנושא בעלי החיים. כי רטריבר, זה מחזיר. הבנתי, הבנתי. כן. גולדן. רטריב. יאללה, שאלה אחרונה. שאלות מעניינות. למה עושים הערכת מצב ומי הולך להתחשמל? מתי הם רופאים שוב בקריית שמונה בצפון? במרץ. באנו לפה לדבר על לוח הופעות. של מייק ברנט, מכירים? כן, אני יודע. אל תחיזו, אל תעזרו לצופים, אל תעזרו לצופים עדיין. בסוף נגלה שזה בית וזה בכלל קרוב משפחה של עומר. דחיין. שמו המקורי של מייק ברנט הוא א', א', איזה כיף פתאום, השקט. א', מיכאל ברינסקי, ב', מיכאל וורשטיין, ג', משה בר נתן, או ד', משה ברנד. מייק ברנט, ברנד, אולי, בכיוון הזה זה הולך. למה לא נתתם גם איזו אופציה מזרחית, משה אבוטבול? ראית אותו? הוא בלונדיני עם שיער שופע. לסמואט טיבי! לסמואט טיבי זה מרוקו, חביבי. רבית גולן, ערב טוב לך רבית גולן. טוב שהצטרפת, היא כותבת דלד. הנהל, כן, כותבים בית, אלון הקרנף. נו, באמת. פרינדנדר כותב בית. בר אברהם כותב דלת ואשטג. תכתבו אשטג ואת התשובה שלכם. אשטג א', ב', ג', ואז נוכל לראות את זה באחוזים. אני בשוק שהצלחתי למשפט שלי בשקט כזה. כן, שמה מקורה, אתם יודעים, יש לכם כיוון? אני אגיד לך את האמת, אני הצלחתי להגניב מבט לזה בטעות, ולכן אני לא מגלה. וואו. אני חשבתי שאני יודע ואני קצת אוכל. איזה ישר אתה. אבל תראה איזה... איזה ישר אתה. אני, אם אני רוצח, אני מודה גם, לא צריך משפט. אוקיי, נכון, זה חשוב. תמיד. אני כמעט בטוח. בית אומר גבני מיכאל בורשטיין. אני נע, אני נע בין ב' לד' נע בין ב' לד' בין ב' לד' בין, אני נע בין החברים האלו לשלישיית מנחוס, אני עדיין על הקו התפר. זה לא, זה או ב' או א', ואני חושב שזה ב'. אתה אומר ב', מיכאל בורשטיין, מעניין. לא בגלל המיכאל. אגב, לא הרבה כתבו, 21%, יכול להיות ש... לא, בורשטיין זה לא הייתי יודע, אני הולך על ד'. ד', משה ברנד, כן, ברנד ברנד. זה יכול להיות שזה עבד עליך, השתי כזה. כמה יש לך? כמה תשובות נכונות? אחי, אני לא יודע איפה אני אמצא, אתה שואל את התשובות, אחי? כמה אתה יש? איפה אני? קח אותי הביתה, אתה זמן לי 2-4 יש לי. אני גם 2-4, זה... מישהו התקשר לי, אני חייב שזה יהיה השלישי. טעינו כולנו בעיר, אבל אמרתי לכם, זה או צפת או עקיבא, ואור עקיבא
זה מתבקש, אולי זה תרגיל, אבל הוא לא כל כך חכם לעשות מה שתרגיל מסתבר. הלכת פה על מנחה תחמן וזה, ואו, זה היה גורשטיין. הוא כועס על עצמי, זה היה גורשטיין. קומיקאי מבריק ושחקן ענק בשם יניב סוויסה, כותב ד' נועם דוטן כותב ד' וגם מזרחי ד' והנהל, כבר עושים את השירות של ד' מה, אתם מותקים בגוגל? לא לשקר אותנו, לא לרמות, תהיו כנים. מה התשובה הנכונה? אומר ב' והולך עם זה עד הסוף. בוא נאסוף את התשובה הנכונה. התשובה הנכונה, שמו מיכאל גור של מייק ברנט הוא, ואתה ורבותיי. התשובה היא ד' מה? די! מי יודע איפה גדל מייק ברנט, איפה נולד? מה זאת אומרת? תן לי הרבה תשובות. אוקיי, אוקיי, מצפון לדרום, נתחיל, שים לב, ושים לב טוב. כרמיאל, חיפה. שים לב טוב. חדרה. חדרה, או קיבוץ רביבים שבנגב. חדרה, או באר שבע. חיפה, חדרה, באר שבע. לא, כרמיאל, חיפה, חדרה. אם אתם יודעים איפה גדל מייק ברנט, איפה הוא נולד? כרמיאל, מצפון לדרום. לא, אתה. שתפו ונכתבו מייק ברנט נולד. אני אגיד את התשובה שלי. אתה, תגיד. שים לב טוב. כרמיאל, חיפה, חדרה. כרמיאל, חיפה, חדרה, באר שבע. הוא. או באר שבע. אתם יודעים את התשובה? תגיד אתה. בוא נראה, תכתבו. תגיד אתה. נעמה כותבת נולד בחיפה. כל התשובות נכונות כותבת הנהל. רביד כותב חיפה. תגיד אתה. הוא אמר חדרה והפלתם אותי כאילו בחדרה, ואני עדיין חושב שזה חיפה. חדרה. אני תמיד ירוק עולה, כן? אז חיפה. חיפה. בעונה הזאת הירוק לא ממש עולה. כן. הירוק עולה לנו ביוקר, יש לי מנוי יוצר זהב, כבי נימד, ואני כל שבועיים עושה את עצמי. אני משפוע עדיין מכבי חיפה. למה? לא, לא, לא. למה? לא. רק שנייה, הייתם הולכים לשאול לדרגל. לא, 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 לא. אנחנו פיצה. אנחנו זורקים את זה. תקשיבו, אני מדוכה מזה שאני לא יודע את התשובות. באמת, תקשיבו. אני ממש מדוכה. אם נפול הופעה של יוסי גבני בביט, בחיפה, כל החיפאים שלו, הופעה שלו, הופעה מבריקה. מבריקה, לא פחות, אז זה יכול לעזור לך קצת? באיזה תאריך? אני לא נראה לי. אני מדוכה. שיצאתי שלא ידעתי את כל התשובה, אתם לא מבינים איזה מדהים אותי. אני כאילו זה פסיכולוגי. אוקיי, מצוין. אנחנו רוצים... עכשיו אני רוצה שאלת... הערכת מצב בחישמול, אז זה פינה הבאה, אתה רוצה לי? שאלת עומק. שאלת עומק. אתה רוצה שאלת עומק? כן, שאלת עומק. כמה סנטימטר? אבל נגמרו לש... בסדר. לא כאילו איפה גרתם, איפה גרנו בסטנדאפ. שאלת עומק. אני באמת מעניין אותי לדעת, באמת. ואני אמרתי אולי לא ישור, כי אתם אומרים, אולי אין לכם כבר כוח לדברים האלה ששואלים אתכם. היצירה של כל קטע. אוקיי? או, שאלה יפה, שאלה יפה, כן. עוד לא הייתה שאלה, רגע. היצירה של כל קטע. לא, בנייה טובה. היצירה של כל קטע. איך הכל התחיל? לא, באמת, איך... תשמע, פעם. איך נולד קטע ויראלי? פעם ראינו את קטע ויראלי. תגיד שאני יכול לשאול את השאלה. אתה יכול לומר לספר. איך נולד קטע ויראלי? ויראלי זה כזה, יוסי הוא נדבק במחלה. אנחנו מתנשקים, אני נדבק ממנו. זה מתחיל... מה זה את הוויראלי? בואו נעשה קטע על נושא, ואז מתחילים לפרק את זה בטח, כאילו, נכון? יותר טוב, היו מצחיק אותנו. בואו נכי יצחיק אותי קטע, היה לי את הפרסום. אנחנו לא עשינו להם טוב. היה מסגר, תקשיב, במשך... לעבוד, זה היה מקום היחיד. איזה 9 חודשים היינו שם היחידים ולא הבנו איך הם שורדים. וכנראה שיש כסף מולבן בטירוף מהקפה הזה שאנחנו... אל תגיד לשמור, כן. אוקיי. זה היה המשרד שלנו, היינו שם לבד. והוא נסגר. ועכשיו איפה אתם יושבים, איפה אתם יוצרים, כותבים? בוואטסאפ, הרבה יושבים בוואטסאפ. כן. זה זול, אין שחד, אין חשמל. רצה שפעם גם התשובה. לא, פעם. עוד בירה? פעם. למה לא בירה? יש לו בירה כמה? די, מה אתה, הקטע הזה כאילו שקר, ממה אתה פחד? לא צריך שוקר, מה אתה פחד? תהיה כן, תהיה הוגן, תסתכל לי בעיניים, הכל טוב. איך הגענו לשקר? לא, לשקר. עוד בירה, רוצים עוד בירה, רוצים, בוא נשתקר. לא, הכי כיף הוא ריק. לא נעים לי שאורח שלי יושב פה מדוכא. אני יכול לנזוק לך? כן. פעם, באיזה... מי ישמע שלנו קריירה 20 שנה. פעם, בתחילת הדרך, איזה עיתון ראיין אותי... אור עקיבא סופי. ארי כותב אור עקיבא, ארי אביגדור, כותב אור עקיבא סופי. יש בן 50, ו... אז בכלל לא ענה לך, ארי. יש סיכוי שדני לא ראשון, תיקח את האירוויזיון, זה אותו סיכוי. לא, הוא ענה איפה מייק ברנט מולד. הרעיון של גוגל נראה לי תפוס. נראה לי תפוס. רגע, רגע, אבל לא מרצה להגיד משהו, אני סיכוי מה רוצה להגיד. קדימה. פעם. פעם, המילה פעם החזיקה אותה נקודה. קיצר, ראיינו את איזה מישהו לעיתון, מקומו לא זוכר מה זה היה. איפה התחלתם, מה התחלתם, ואיך אתם חברים וזה. ואמרתי, תראה, התחלנו ככה, כמו שיוסי גיאור סיפר, התחלנו, עשינו סרטון דאז' וזה. אבל לפני זה, היינו חברים, יש סצנות בסצנה, יש קליקות. והיינו, ונתתי דוגמה, אמרתי, הנה, שנתיים או שנה לפני בערך,
טסנו ל... אמסטרדם. שלושתכם? 20 סטנדאפיסטים. כל הקו, כל הקו בקומדי קלאב. אז עוד בערך לא היה בזה, והנה עובדה, ישנו ביחד באותו חדר. זאת אומרת, כבר מאז היינו חברים. קרה שם משהו, כן, זה כבר התחיל שם. זאת אומרת, כבר מתוך... מה שקרה זה שעומר הביא לנו עוד חבר. לא, הסיפור אחר, הסיפור אחר. ואני ישנתי על הרצפה כי היה לי בעוד בגב. אבל הסיפור הוא שהם כאילו שנה לפני זה, עוד שנה לפני זה, כבר אז היינו כאילו חברים שמתוך 20 אנשים מצאנו את עצמנו וישנו בחדר. זה מה שסיפרתי לו. אחרי זה קראנו את הכתבה. איך הכל התחיל? התחיל. הם נפגשו באמסטרדם. הוא לקח מילה לקחו סמים קשים. אחי, תקשיב, לא, זה לא קצנה, לא פן, זה מה שהיה. לקחו סמי הזיה, מה שקורה. היו סמי הזיה באמסטרדם, שם ישבו, דיברו על הרעיון, על בערך. מה זה מסתכל? אני עוצר אותך, אנחנו עושים עדכון. מי התחשמל בסוף התוכנית? מי מצא את השיחה? בוא'נה, אתם מפגרים טיפשים, אבל יוסי זה מצחיק. אני אומר לכם, גיורא ואני, סמה... יוסי גרני. זה מצחיק, זה קומי. אני אגיד איי. גיורא אגיד איי. וואו, אם אתם רוצים שעומר... יוסי, זה קומי. לא מניפולציה, הייתי עושה מניפולציה. עומר, עומר. יש לי סיפור על גיורא. אני בעיניים שלי... בעיניים שלי... בעיניים שלי ראיתי את גיורא מחליק על קליפת בננה. בעיניים שלי. הקומדיה נוצרה מסיטואציה שקרתה. אבל איך... עולה ברחוב, מחליק על קליפת בננה, ראיתי את זה בעיניים שלי. אני ראיתי את עומר מחשמל, וזה היה מצחיק. זה לא נכון, לא ראיתי את חשמל, אבל אני ראיתי אותו. לא מבינים עדיין מה הולך להיות. בוא נעבור למצחיק, נגיד, תנו שם לכלב של התוכנית, זה נורא חשוב לנו. נכון. בוא נוריד את זה. הכלב של התוכנית שלנו, תנו לנו שם לכלב, אנחנו ממש ממש רוצים. אתה יודע, זה חלב נקבה, והוא עושה גם ככה. רגע, רגע, שנייה, בוקשטיין. תשמע, זה פונקציה מדהימה. לא, אני אוהב את זה. כן, זה נחמד לי. אתה יודע, מרתי... שם לכלב, נורא חשוב לנו. נו, שם לכלב של התוכנית, ותנו לנו את הפיצה שהגיעה. יש לי שם. הפיצה כבר מתחממת. הפיצה כבר מאחיר, אתה מכיר. יש לו פנסים, נקרא לו פנסו. פנסו, איי, איי, איי. פנסו זה כיוון מעניין. פנסו. פנסו היה. פנסו הכלב. כן. בסדר. אי אפשר לנשנש משולש תוך כדי? אוקיי, אנחנו רוצים לאכול לפינה, באמת, אנחנו ממש מכיוון לסוף, שנקראת מה קונים, זה מאוד פשוט. אנחנו מדברים עכשיו עם מישהו שמפרסם הודעה בפשפשו, כרואיית שוק, נכון? ואתם בשאלות של כן ולא, תצטרכו לברר מה האיש הזה מוכר. אתם שואלים אותו שאלות. הוא יודע שמתקשר אליו? הוא ידע עכשיו, לצורך ההדרה. יש אנשים שכועסים שמתקשר. לא, הוא ידע. מה, זה לא מאוחר מה שעכשיו? זה מישהו שאנחנו ממש תיאמנו איתו את זה ממש לפני כמה דקות. עופר נכנס לפשפשות והוא הסכים, נכון? בסדר. בבית, אתם מוזמנים לנחש. עופר, העברור האדום הזה של המצלמה, זה קשור אלינו? רגע, אז בואו... כן, יש פה תמה הסוללה אולי. זה קשור לסוללה לדעתי, לא אלינו. תמה 38 הסוללה. אוקיי. החלום שלי שרש מהמטבח, זה האיש שמכנס... לא, הכרטיס זיכרון עומד להיגמר. אוקיי, אתם בשאלות שכן ולא. שאלות שכן ולא, וגם בבית. אתם מוזמנים לנחש מה הוא מוכר, אנחנו מתקשרים עכשיו בשידור חי. למי? אתי. אתי, מתקשרים לאתי ואני מסביר לשנייה, אבל תנו לי 40 שניות לשקט, רק להסביר מה קורה פה. זה נפצח. אומרים פה סטימפי, אבו בולדוג, אבו בולדוג מצחיק. אפצ'י אומר רחומי, רחמוני. סטימפי, גזוסטרה, זה חמור, אני מכירה את זה. מה זה? שלום, השם של הכלב. שמות הכלב, שמות הכלב. הלו, אתי? כן. מה שלומך, מדבר ארז קליימן מהתוכנית המרפסת, את בשידור חי בדף הפייסבוק שלי, מה קורה? בסדר. אתי, אם אני מפריע, אז בואי נסיים כאן ועכשיו. למה אתה מורי? אני יושב פה עם חברים טובים, שלישיית בערך, את מכירה את האנשים? אז שתפי את התוכנית, אז שתפי את התוכנית המרפסת. אנחנו רוצים לברר איתך בשאלות של כן ולא, אתי, מה את מוכרת? אנחנו נקדם לך את המוצר שאת מוכרת, אני פרסם מודעה לפשפשוק, זה בא לך טוב עכשיו? שנשאל אותך שאלות של כן ולא, ותעני לנו? כן, בוודאי. בבית אתם מוזמנים לנחש מה אתי מוכרת? זה מוצר לבית? אוקיי, מוצר לבית, אתי? כן. אתי, זה מוצר צריכה בסיסי? תרשום לי מה המוצר, בצד. מה זה? כל כך ברור. אוקיי, ראיתי. כן, זה מוצר צריכה בסיסי? לא, אני יכולה להגיד שזה כלי עבודה. אתי, כן ולא, זה הפורמט. חבל שתעבור. אתי, את לא טובה במשחק הזה, אתי. אוקיי, בבקשה. כלי עבודה? אתי, זה מסור חשמלי מסוג בוש? כן. כן.
די! מה, באמת? אתי, תודה, תשמעי, הפינה הכי קצרה בעולם. אתי, בואי, ספרי לנו. תקשיב. די, ראית? זה לא עבודה. לא! לא, כי הם אמרו כלי עבודה. תקשיב, בחיים לא אמרתי את המילים מסוך השמלי מסוג בו, אין לי, לא יודע מה, זה אין, זה לא קשור, המילים זה לא קשור. פיצה? לא, החזקתי בחיים מקדחה. המילים האלה לא קשורות אליי. אז בואו נתקשר לפלן בי. מה קרה פה עכשיו? אחי, זה כמו שאני אגיד לך. כן, במודל 82. בואו נדבר איתה. מה זה היה? כן. אתי, בואי ספרי לנו. מי? לא הסתכלתי, אני שיקום מתחת, אני לא רואה כלום, אני לא יודע מי אתה. שמישהו התקשר לאמא שלי ויקחו אותי מפה. אחי, אני בחיים לא אמרתי את המשיני. עזוב הכל, תביא את הווינר. בואו נמלא ווינר. מה זה? אתי, רגע, בואו ניתן לקדם. אתי, מה את מוכרת? ספרי לנו על המוצר בקצרה. מה את מוכרת? מה המוצר? מסור חשמלי? כמה הוא עולה? איזה מסור? בואי תספרי על המסור החשמלי. המסור חשמלי, אוקיי, אני שבא לי בעצם. זה על החלקה. הייתי מצחיק אולי, הייתי קצת. יש מסור חשמלי שהוא על השולחן. מסור חשמלי על השולחן, ועכשיו הגיוני הכל. הוא חדש חדש בניילון. חדש בניילון. כמה הוא עולה? 300 שקלים? 300 זה מסור חשמלי? פלסטיק. מה זה הדבר? הוא עלה לי 600 שקלים. למה הוא בניילון עדיין ניסית אותו? הוא לא חדש בניילון. אז בזמן לא קרות משטחים שזה כלי עבודה. עם שותפים קרית כלי עבודה? משטחים, משטחים. אתי, מה את עושה בחיים? לא שומעת. הנה, יש תמונה של המסור. אני בשוק. מה את עושה בחיים? חנות של השטורגל. הוא לא מסוגש. תימון של בתים. מפנה בתים. אתי גליק, כנסו עכשיו לפייסבוק לפשפשוק. יד שנייה, אתי גליק, מסור חשמלי, כתוב פה 600. כתוב פה 600 שקל, זה ירד ל-300? נכון, 600. 600. אתי, שיהיה בהצלחה עם המסור. 600 שקלים, אתי, תודה לך. אתה לא זכר מודיע. כפר עליך גם את, איזה, תמשיכי לנסר, נשמה. תודה רבה. איזה פרח. תודה, תודה, שבחיים שלא תדעי נסורת. מצחיקו לגליק. זה היה עומר בורשטיין, אז תלכי להופעה של יוסי גבני בביט. תודה. תודה. ביי. קשה לי לסגור את זה. לא הקשבתם, אבל עכשיו יופמן לשעבר. משה, תוכל קרן אותו. כן, עושים הערכת מצב סופית. ניתן לכם גם את הזמן להשפיע במשך דקה. אין לנו את הזמן להשפיע לאכול פיצה. בוא נראה מתחשמל. עומר, אתה גרד חישגד, זה יום המזל שלך, אומרת. נעמה גרבר, היא פשוט. הערכת מצב סופית. מי עומר, אני מקווה שלא שמל. אופס. רבותיי. וואי, תקו. רגע, אני יוסי מוביל. יוסי ועומר בשוויון 38%. גיאור, אתה מחוץ לסיפור כרגע, זה טוב לך. אתם רוצים לראות את יוסי מתחשמל, אנחנו יודעים מה אנחנו אומרים לכם. סליחה. זה עם עצמי, נכנסת לראות את עצמך. לא יודע, נדלק. כן, זה הזמן. שנייה, עכשיו בוא נעשה סדר, יש לכם עוד דקה להשפיע בדיוק 60 שניות. אם אתם רוצים שיוסי גב נתחשמל, אתם עושים... עוד מעט ניתן נאום לאומה. אבל בוא תציג לי רק את התזניק לי. מצחיק שעומר שיקור אשתי שולחת לי הודעות. יוסי גבני. אני חושב שרק אני רואה את זה. כן. כזה, אם אתם רוצים שיוסי גבני יתחשמל 38%. הנה אשתי אמרה מציעה לחשמל את גיורו, הוא לא הכניס מדיח. אתה מבין? ככה זה היום. שדעה לה שדברים ונשים זה לא אותו דבר ולא תראה את זה אפילו. כן. אוקיי, בוא נעשה מיוט. ונאום לאומה, זאת היא המצלמת רשת, נאום לאומה. יוסי מתחיל לשכנע את הצופים למה לא מגיע לך להתחשמל. יש לך 30 שניות. או, תודה. מצלמת רשת. טוב, רואים אותי? כן, רואים אותי. טוב, בקיצור, אני... החוזים שלך עולים, אתה מגמגם, קדימה. לא, אין לי בעיה עם צחוקים וכן, אני פשוט לא טוב בשיחות טלפון וזה יצא לא מצחיק. קשר לאשתך, כשאתה גם מלא, אתה לא טוב. נראה לך בשעה הזאת, אני... זה ריב מחר כל היום, הוא מבריד. לא, לא, אני פשוט, באמת, אני גרוע בשיחות טלפון, זה לא יצא מצחיק, ואני רוצה שיהיה כיף, אז פשוט קחו מישהו אחר, לא יודע, עומר או גיורא. יוסי גבני, אתה כרגע מוביל עם 45%. נגיד רק שנייה, אם אתם רוצים שיוסי גבני יתחשמל, אתם עושים אימוג'י של פרצוף עצוב ובוכה. רגע, אם גיאור אתם רוצים שיתחשמל, אימוג'י וואו. ואם אתם רוצים שעומר בורשטיין יתחשמל כאן בסוף התוכנית, במסמת סוף התוכנית, אימוג'י חחחח, אתם עושים את זה בלייק, שנפתח לכם כל האופציות, בוחרים, זה או זה, חשמלו אותם. מצלמת רשת ועומר בורשטיין, נאום לאומה.
היי אחים בלב, וזה שומעים, כבר אמרתי מקודם, אבל... לא, איזה מצחיק, הוא חייבים חשמל, אתה קורא. יוסי אמר עכשיו הכל, הוא אמר שהוא לא טוב בזה, וזה מה שיצא מצחיק, כי אני טוב בזה, אז זה לא יהיה מצחיק, אני אדבר עם אשתי, אני לא שואל שאלות, היא לא תשאל שאלות, לא מצחיק. יוסי לא טוב בזה, מצחיק, יוסי מתחשמל, מצחיק, כל הרעיון, מצחיק, אני טוב בזה, זה לא מצחיק. אז אתה אומר, שימו אשטג סד. בוכה. כן. לא, אשטג זה אימוג'י, אימוג'י, כן. אימוג'י, מה זה בוכה? זה אימוג'י. זה יוסי זה... לא, אני... כאילו תצביעו לי יוסי. מי שמוביל זה לא טוב. לא, לא טוב. מה שאותי... הנה מצלמת רשת לגיאורה. לא, בזמן שעומר ניסה לשכנע את הצופים להצביע ליוסי, עלו האחוזים שלי. משהו פה לא עובד בה. תראו, אני... רק שנייה, מצלמת רשת, רק שנייה בואו נפקס את זה לפה. דבר, גיאורה זה נגיד. פשוט אין לי חברים. ורק כמה זמן ייקח לי להתקשר למישהו שיענה לי, זה... האחוזים שלך... כן. עולים? עולים, מה זה עולים? אתה לא, אתה חייב לשכנע אותם מהר. אני אומר, יוסי, יוסי זה הסיפור, ואתה חשב... זאת אומרת, שניהם אומרים, מכוונים את זה אליך, יוסי, בעצם, בסדר. אני אומר להיות בפרונט, באמת. 10. רגע, אני יכול לבחור מי שאני רוצה? 8. 7, אם נשתלב פה, אתה מוביל, זה די צמוד. 6, מה? אופה! מפולה! רוצה את שלושתכם על הרצפה. האיש שמקבל כרטיסים לסטנדאפ חינם, רוצה את שלושתנו על זה. כן. אנחנו עוצרים בעוד 3, 2, 1, ומי שיתחשמל פה ממש עכשיו יוצא את שיחת הטלפון של משימת סוף התוכנית, יהיה... יוסי גבני, חברות וחברים. שאלה, שאלה, שאלה. רגע, אמרתם שתוכנית עובדת, אם יש למישהו פיפי, הוא פשוט קם והולך, וכל מיני כאלה. אבל בוא תראה, יש לי שאלה, אבל אחרת. ודאי. קדימה. שרשרת חסינות. אתה, כרמל ישנה עכשיו? אני יכול להתקשר למי שאני רוצה? ודאי! אני יכול להציע לשני אנשים? אני רוצה להתקשר... אני אמרת איזה צחוק, להתקשר להילל. אני רוצה להתקשר לבחורה בשם אפרת אברמוב. זה מה שבאתי להציע לך! באתי להציע לך להתקשר או לאשתי, או לניסן. אבל ניסן עכשיו קשור הכי עם מצבטים. שזה פחות יותר מה שהולך לעבור עליו עכשיו, המצבטים האלה. שתי ידעת, למי אתה מתקשר? איפה הטלפון שלך? פה, איפה. בוא תתקשר, זה משימת סוף תוכנית, ואחרי זה פיצה אחרי. האמת, אני גם מתלשתי. האמת שאני לא יודע איפה אתה לבשתי. מה התגורות פה? מה מספרים? נגעת לליבי גבני, יאללה גיאורות, התחשמל. אני אומר, בתוכנית הזאת עורך. הנה גרמל, היוש, אני קם עכשיו. היית עורך. איך הנק שלי? רגע, מה עוד פעם, תזכירו לי, מה המשחק? מה יצטרך לעשות? אסור לך או ל... למי אתה מתקשר? לאשתו של עומר. אסור לך או לאשתו של עומר, זאת אפרת אברמוב שהייתה פה לפני שבוע. אסור שתישאל שאלה בשיחה, אבל היא כבר מכירה. היא מכירה, היא הייתה פה. קח מישהו אחר, אין לך איזה חבר? תשאיר למושה? מישהו שלא רואה גם? מישהו שלא רואה, זה לא משנה. עדיף שמי, לא משהו שרואה. לא, אם הוא רואה, אז הוא מכיר את הפורמט. תתקשר למושה אולי? מושה נשמע לי מדהים. ארז בירנבוים. למרות שבטח בייזי, מה ארז יום היום? לא, אולי מישהו שלא רואה את התוכנית. ארז רואה את התוכנית, אחי. ארז לא רואה אותך, תחמילה. בוא ננסה לניסן, בוא ננסה. ניסן זה טוב. אבל הוא לא צריך להיות מעניינות. אין לי חברים. אחי, זה שתי דקות שיחה בדיוק. ארז בירנבוים, ארז בירנבוים. אחי, מה קורה קורס? אתה מתקשר, ומיד נותן לי את שתי הידיים קדימה. שים על ספיקר, למה אתה בוואטסאפ? אני רוצה, אנשים שדיברתי איתם לאחרונה, אני לא מתקשר, אני רק... תקשר לנו. דודי, דודי, אני אומר דודי. או מיכל, מיכל, רכבת ישראל. פלפות הבן אדם. כן. שאלה ראשונה, מה עם הרבקה? עזוב, תקשר לארץ. יש? אין לי חבר. חבר, חבר שלך הכי טוב. תקשר לאדם שרון. נועם מונגר אולי, נועם מונגר מצפיק. נועם מונגר. אבל נועם בוואטסאפ. מה? אתה צריך להתקשר אליו בטלפון. אני אתקשר אליו בטלפון. לאן אתה מחבר? אתה מניח את זה והוא יחזיק את זה. יום רביעי רצוף אוכל פיצות. אתה תחזיק את הפלאפון. אסור לי לשאול שאלות במשך. גם אסור לא. אבל אתה לא יכול להגיד לו, אחי, בלי שאלות. אסור לשאול שאלות. אבל הוא ישאל שאלות. אתה תצטרך לרמוז, לא יחשוב שלא ישאל שאלות. הם לא שואלים שאלות בדרך כלל. למה? שואלים, מה קורה? אבל החשמול, בוא נראה לך איך החשמול, תן שתי ידיים קדימה. יאללה, נועה מונגר, פשוט לא יודע. יאללה, נועה, אני חייב. תשאר שים הספיקר, שתי ידיים קדימה. יד אחת כאן. בוא נראה לך איך זה מרגיש לפני, שלא יש... לא, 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 תפתיע אותי. כי יהיה, לא, כי יהיה, כי יהיה. אחי, יש לו, זה בטריה של MP3, תראה מה שאתה תבין שזה. לא, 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 אל תעשה את זה, אל תעשה את זה. לא, זה בזה זה כזה של מסאז', נו, זה לא יהיה יותר מ... אל תעשה, אל תעשה, אל תעשה, אל תעשה. לא עושה. יש, אפשר חייג? רגע, אתם חייג, שנייה.
נו, רגע, אני צריך להבין. אנחנו במשימת לילה חשמל, זה משימת סוף התוכנית. תודה שאתם עדיין איתנו, אתם עוד יכולים לשתף את התוכנית. אנחנו מחכים לכם כרטיסים לסטנדאפ, גם לקומדי בר, וגם להופעה של שלישיית בערך, לחלק גדול מהמשתתפים. רגע, ולפחות אם אני כבר זה, אז יום חמישי אני מופיע בביט בחיפה. תתקשר לחברת חשמל, כותב גיא מזרחי. איי, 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 אחרי זה להופעת, לשלישיית בערך תשתפו, תכתבו גם אני רוצה לבוא לשלישיית בערך. ושלישיית בערך זה יום שישי בגבעתיים. אשתי כותבת לחשמל אותי במגוון סוגים. במגוון הודעות. טוב, אני אשתיקה לדבר איתו. כן, מוכן? שתי דקות חצות? אסור לי שאלות או רק שאלות? אסור שאלות. נגיד, אתה לא מגיד לא. אגבר, מה קורה? ואם אני מדבר, שתי דקות אני מדבר זה. ספר סיפור, אונגר שומר, אונגר שומר, היום, שומר זו שאלה. לא, אתה לא טעה, נכון. אל תחשוף, אל תחשוף. איפה, יש לך פה איזה משהו מגביר? טוב לה. מישהו רשם החיקוי שעשיתם על השוקולד במטוס היה ענק, אחי, אתה צריך לעקוב אחרינו. אני לא שומע כלום. זה יותר מהשני שלנו. לא, הוא בשיחה ממתינה. בן של אלף. אבל למה אין ממתינה בספיקר? בן של אלף. היה, קודם כל היית מאוד נמוך, בוא נעשה עוד פעם. לא, זה הצלצול, זה לא... לא, זה צריך לטו טו טו. ממתינה זה כאילו אתה כבר מדבר איתו. שנייה. יוסי גבני במשימת סוף התוכנית, המרפסת. למה? אחרי זה אנחנו הולכים לישון, קחו בחשבון, זה הזמן לשתף. הנה, הנה. מה זה ממתינה? הנה. היה איזה חוסר קליטה. מחייג, אמרו פעם בתוכניות. אי אפשר להגביר את זה? בינם ומיכל... פחות דיבורים יותר מעשרים חשמליות? לא, בינם ומיכל, מי זאת? עבדה בגסטר. תחשמלו אותו כבר, הנהל דרי. מי זאת הנהל דרי? חבר'ה, אתם יודעים שהיה פעם מישהו שהיה מועמד להוצאה להורג ולא היה חשמל, אז הוציא אותו בזריקה. זהו. לא, אמרו. אתה רוצה שנו פה... אמרו גוסלמו, אמרו גם... אגב, אני חייג לצחוק כך. צריך רוקח קצת תמיד טוב, זה שהוא משמעו מצחיק. ארצי. הוא רואה את התוכנית עם משה. ארצי רואה, כן. טוב, זה גם לא עולה בעיה. אבל זה שם חבר שלנו. אין שום סלום בשקט, כדי שנשמע את השאלות או לא שאלות. איזה סלום. אני לא על הבמה. אנשים מסתכלים על הטלפון. יש חשמל באוויר. תקשיב, אין לי חברים, אני לא מתקשר לאנשים. אני אומר... בקיצור, צח, אתה שומע שדיברתי איתך בבוקר היום, אז אמרתי לך לגבי החתול שלי, אז... אתה יכול להשחיל מילה, אבל בשיחה. מה? מה זאת שאלה? היי! מה זאת שאלה? אני קצן, כן, אני אחרי כמה ארק אשכוליות, ורציתי להגיד לך שהחתול שדיברנו עליו בבוקר, הוא, אני שוקל כאילו להחליף אותו בטווס, אבל הטווס עצמו, זה לא טוב כי יש לו נוצות. אני לא מבין את הכל, לא הבנתי מי זה החתול, מי זה הטווס. הטווס הוא דיברנו בבוקר על חיות מחמד, נכון? אז אני אומר שהחיות מחמד, החיות מחמד. כאילו חתול כולם לוקחים, נכון? עכשיו תקשיב, זה פאנץ', בסוף יהיה פאנץ', בסוף יהיה פאנץ'. יש, כל אחד רוצה חיית מחמד, אז אני אומר שהחיית מחמד, כאילו, למה אנשים אין להם חיית מחמד? למה אנשים חיית מחמד? טווס. אוי, מה שלומך, הכל בסדר? מה שלומך, הכל בסדר? זאת שאלה מהיר את השאלה. עם מי אתה? עם מי אתה זאת שאלה? איי! לא, לא, אתה מגזים. אתה מגזים. אני פה באיזה תוכנית מטומטמת ועשו לי איזה ניסיון ואני אוהב אותך ו... אני אוהב אותך, זה שאלה או קביעה? זה קביעה, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך כ... תקשיב, זה היה עניין של זמן עד שתשתגע, אבל זה והיה אמין, כי אמרתי יוסי גבני הולך לאבד את זה, היה תחושה כזאת פעם. קודם כל, אם אני מתקשר אליך זה כבר לא טוב. כן, בשעה הזאת. ומדבר על טווסים וכאלה וזה, זה בכלל בעיה. תגיד, מה, מה, אתה מופיע ב... זה, אתה... מה, מה, זה השאלה, מה, מופיע, מה, כן. אתה לא עשית את זה באלגנטיות, אבל אתה צריך באלגנטיות, נראה לי, זה המשחק.
תקפת עם טבס. לא פותחים טבס. אבל טוב, נשארו עוד 5 שניות, אז... רוקח, מה המצב? צח רוקח, מה שלומך? מה קורה ארז? מה קורה ארז? הוא שואל אותי. אני חושב אותך. למה? זה הזמן להגיד, תודה רבה, לא יוסי גבני על משימת החשמל. רוקח. איך אתה ארז? אני אין לנו מבין לזה. תודה רבה לגיורא סינגר, ותודה רבה לנו בורשטיין וליוסי גבני, הם שישיית בערך, חפשו להם בפייסבוק ואת ההופעות שלהם. נגיד תודה. על הפיצה! נגיד תודה, ונעשה את זה מסודר, לנדב פרישמן שעורך ולהפקה. איפה נדב פרישמן? ולהפקה של Keep It Live, לאופר רבין המפיק הראשי ואתר גרודר שמביא לשידור ומביים, והחבר'ה האלה באים לפה ומקימים פה את הכל שעות קודם. תודה גם לך, ולך, אני לא רואה אותך. ולכלב טורו. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. מפוצץ בדינר. אנחנו המרפסת פה כל שבוע, כל יום שלישי ב9:30 בשידור חיים, עוד אנשים שמסכימים לבוא בחינם, שיהיה לכם המשך. למה חינם? קיבלנו בירות. קיבלנו בירות, פיצות נקבל. וגם להתחשמל. אני אגיד לכם לילה טוב, תהיו אנשים טובים. ותודה רבה. ברוך השם.